לי אוויר. ברור שאני פה כי אני אימא, יש לי שני בנים, יש לי תינוק בן שנתיים. התחושה הזאת, הפחד, החרדה, אי אפשר להסביר את זה במילים. וכולנו הגענו לפה היום בשביל להילחם את המלחמה של הילדים שלנו. אי אפשר להסביר את הכאב אפילו. ואני ככה מדברת עם האמהות פה מאחורי הקלעים. זה לא נתפס. הילדים שלנו הם לא הפקר. אנחנו, מהיום שהתינוק מגיע אלינו, אנחנו דואגות כל כך ודואגים, וכל הדבר הכי קטן, ופתאום אנחנו שמים את זה במקום, אותה במקום בטוח כביכול, ולגלות שהוא לא בטוח, לגלות את הזוועה הזאת. השיר הזה שאני אשיר הוא שיר שכולו אהבה ותואר, כי מהרגע שאנחנו הופכים להיות הורים, תמיד איתנו, אנחנו כאן, אנחנו לא רוצים להפקיר אותם. בחלומי, בכאביי, בשמחתי, אני יודעת שאני